מי שדיבר בבית כנסת דברי חולין שלא בשעת התפילה, הוא לא מדבר בשעת התפילה, שלא בשעת התפילה, תיקון 40 יום תענית, ואחר כך ילקה ויקבל על עצמו לא לשוב יותר לכסלה. אני מדבר על אחד שדיבר דברי חול בבית כנסת שלא בשעת התפילה. מה נעשה כאלה מברברים ומקשקשים בשעת קריאת התורה? כל מיני קשקשנים שמדברים בקדיש. מה תדבר על זה? זוהר. מה, אני אתן לכם יותר זוהר? זוהר תרומה קל"א כותב, כל מי הענמן דמשתאי בבית כנישתאי לת לחיל קבל עד ישראל. הרג את כולנו. מי שמדבר בבית כנסת אין לו חלק באלוקי ישראל. הרג את כולנו. זוהר תרומה קל"א, תפתחו תראו בפנים. מן דמשתאי בבית כנישתא, מדבר בית כנסת, אין לו חלק באלוקי ישראל. מי צריך את הצרות האלה? מרן כותב בקכ"ד סעיף ז', מי שמדבר בשעת חזרת הש"ס גוערים בו. ותפתחו את כל 4 חלקים שולחן ערוך, הוא לא כתב גוערים בו רק בהלכה הזאת, גוערים בו. למה? דבר כל כך חמור. בבית כנסת